בוקר טוב. היום אני חוגגת יום הולדת. וביום הזה אני בוחרת לתת מתנה. לא רק לעצמי, אלא גם לכם. המדיטציה הזו נועדה לכל מי שחוגג או חוגגת יום הולדת. ולכל מי שרוצה להתחבר פנימה. לחגוג את עצם ההוויה ולזכור למה הנשמה בחרה להגיע לכאן. אז תעצמו עיניים. קחו נשימה עמוקה ושחררו. ושוב נשימה עמוקה ונשחרר. דמיינו כוכב מנצנץ בשמיים. זהו הכוכב שלכם. הוא נדלק ברגע שנולדתם. ומאז הוא מאיר, זוהר ומנצנץ. וגם מזכיר לכם מי אתם באמת. אתם כאן. אתם ממשיכים ללכת בדרך של הנשמה שלכם. אתם נפתחים לאור, לאהבה, לחיים מלאי תשוקה והתרגשות. היום הזה הוא לא רק יום הולדת. זהו רגע של התחלה חדשה. היום אתם מתחדשים. והיום אתם זוכרים מי אתם באמת. אתם זוכרים שאתם מתנה לעולם הזה. והנשמה שלכם היא ברכה. ולסיום, אני מברכת אתכם שהכוכב שלכם יאיר בבהירות, שהדרך שלכם תהיה מבורכת, ושהלב שלכם יהיה שלם ומואר. יום הולדת שמח.